כאשר מדברים על גלי כבידה, צריכים בעצם לדבר על שלושה תהליכים, או שלושה אספקטים. יצירת הגלים בתוך החומר, התפשטותם וגילוייהם, זאת אומרת איך אפשר להרגיש את קיימם. אנחנו התחלנו עם התפשטות הגלים, בגלל שמבחינה פדגוגית זה יותר קל. ובשעה האחרונה דיברתי על יצירת הגלים. עכשיו אני רוצה לדבר על גילוי גלי כבידה, איך אפשר להגיש את קיומם. למטרה זו, צריכים לקחת בחשבון את הנקודה הבאה. עד עכשיו כאשר דיברנו על שדה גרביטציוני, בדקנו את השדה על ידי זה שהסתכלנו בתנועת חלקיק בתוך השדה. אבל כאשר מדברים על גלי כבידה, זה לא נכון. זו לא שיטה טובה, מפני שאנחנו יודעים שתמיד על ידי בחירת קואורדינטות מסוימות אפשר להגיע למצב שהתאוצה של החלקיק מתאפסת במערכת שמשתמשים בה. לכן מה שנחוץ כאן זה איזו גישה שאינה תלויה בבחירה המיוחדת של הקואורדינטות. וכאן אני צריך לפתח רעיון חדש. ראשית כל נדבר על משוות התנועה של חלקיק כאשר פועל עליו כוח מבחוץ. לא רק כוח גרביטציה. אז אנחנו יכולים לומר שרכתב D2XMU D is מריבוע plus mu alpha beta dx alpha ds dx beta ds. זו התאוצה הקווריאנטית, איך כללית, ולפי תורת ניוטון זה צריך לשווה לאחת חלקי המסה של החלקיק כפול הכוח F mu הפועל עליו, כאשר כאן לוקחים F mu כווקטור בארבע ממדים. או אם אני מגדיר U למדה כ-DX למדה DS, אז אפשר לכתוב את המשוואה הזאת כהנגזרת הקווריאנטית של U mu לפי S שווה לאחת חלקי m כפול f mu. כאשר נגזרת קובעת של s, של u mu זה מה שכתוב כאן. עכשיו, נניח שיש לנו לא חלקיק אחד, אלא משפחה של חלקיקים הנמצאים בנקודות קרובות אחד מהשני. ואנחנו לוקחים משפחה של מסלולים של החלקיקים הרעים לפי המשוואה הזאת. אז אנחנו מאפיינים את המסלולים השונים בעזרת איזה פרמטר סיגמה נקרא. אז למשל זה עם סיגמה 1, זה עם סיגמה 2, סיגמה 3 וכו'. ואם אנחנו לוקחים שני ערכים של סיגמה קרובים אחד לשני, אני יכול לקחת הפרש D סיגמה בין זה לבין זה לאורך כל המסלול. וכאן איפה אני צריך להבחין בין שני משתנים. הסיגמה משתנה ממסלול למסלול.
S משתנה לאורך המסלול. זאת אומרת, אם אני הולך מכאן עד הנה, זה יהיה ה-DS. וכל המערכת הזאת, אפשר להפעיל, יש פה בעזרת שני פרמטרים. כל, אני יכול לחשוב שיש לנו איזה מין משטח דממדי הכולל את כל המסלולים האלה. אז אני יכול להפעיל אותם בעזרת שני פרמטרים האלה, S וסיגמה. נגדיר V למדה כהנגזרת של DX למדה לפי סיגמה. נעזור למשוואה הזאת. נכתוב אותה שוב כאן. du mu ds שווה ל-1 חלקי m f mu. נגזור את שני הצדדים של המשוואה באופן קווריאנטי לפי סיגמה. d2 u mu d sigma ds. זאת אומרת שאנחנו לוקחים את הנגזרת הקווריאנטית לפי סיגמה של d u mu ds, ולכן זה שווה ל-1 חלקי m כפול הנגזרת הקווריאנטית של f mu לפי סיגמה. למה זה שווה? d2 u mu d sigma ds זה שווה לביטוי הבא. זה שווה לנגזרת לקווריאנט לפי סיגמה של, עכשיו מה הנגזרת של d u mu ds? אפשר לכתוב את זה כך, שזה הנגזרת של u mu לפי הקואורדינטה אלפא, נגזרת קווריאנטית, כפול u אלפא. זאת אומרת, זה נגזרת של u בכיוון משיק למסלול. ומה הנגזרת של הקווריאנט של זה לפי סיגמה? זה הנגזרת u u נקודה פסיק אלפא u אלפא, גוזרים את זה לפי קואורדינטה בטא, מכפילים את זה בנגזרת של הקואורדינטה בטא לפי סיגמה. זאת אומרת, זה מה שסימנתי ב-v בטא. אם נפתח את זה, נקבל את הביטויים הבאים. כאשר אני גוזר את זה לפי בטא, אני מקבל u, u, נקודה פסיק אלפא בטא, u אלפא v בטא, וכאן אני צריך גם לגזור פלוס u, u, נקודה פסיק אלפא. כאן יש לי הנגזרת של u אלפא, נקודה בטא, v בטא. זו הנגזרת הקוורנט השנייה לפי S לפי סיגמה. מה קורה אם אני לקח את הנגזרת המעורבת הזאת בסדר ההפוך? d2 u mu ds d sigma. זה יהיה שווה לנגזרת לפי S של
d-u-mu-d-sigma. D-u-mu-d-sigma, c'est un exercice sur u-mu, la fille coordonnée à bêta, kafoul v bêta, dx bêta, d-sigma. Vezir, la fille agdarache sur l'exercice coordonnée à l'effet, c'est chavir, le u-mu d-sig bêta, v bêta, négocier zir, phi coordonnée alpha, kafoul d x alpha, ds, chez u alpha. Et même si je fais zir, je vais faire u mu, négocier bêta alpha, u alpha, v bêta, plus u, nikodapsik beta, v beta nikodapsik alpha, kaful u alpha. Nikata freish, bench near bituim, shenix the rot, shenkodatakan. Dishtaim. U mu d sigma ds minus d shtayim u mu ds d sigma. Im nashvei shnei bitvim haele, v'ani b'chavana b'charti et ha'indeksei sikum kedei shezeh yeh yoter kal lirot, mekablim shezeh shaveh le u mu nekuda psik alpha beta minus u mu nekuda psik beta alpha ze kaful u alpha v beta plus u alpha Nostra u mu nikodapsik alpha u alpha nikodapsik beta v beta minus u mu nikodapsik beta v beta nikodapsik alpha u alpha. אבל הביטוי כאן מתוך הסגריים אפשר לבטא בעזרת טנסור רימן. וזה שווה, היות והמיו כאן למעלה, זה שווה לי מינוס u למדה r mu למדה אלפא בטא כפול u alpha v beta plus they can imani machlif keine dinge sind beta v alpha and I hold of exactly u mu nikodapsik alpha sagrayim u alpha nikodapsik beta v beta minus v alpha nikodapsik beta u beta. At the betrayal there, אפשר לתת צורה יותר פשוטה. אני אכתב שוב, d2, u mu, d sigma, ds, מינוס, d2, u mu, ds, d sigma, שווה
les minus R mu lambda alpha beta u alpha v beta zeta bedeutet immer kodem plus verschav et un exorot a covariantiot a me fiot ken a ni me fatayach a jeshli ken segrayim u alpha psig beta plus alpha lambda beta u lambda col zeta full v beta minus segrayim v alpha psig beta plus alpha lambda beta subsegrayim v lambda u beta. עכשיו, אם אני אקרא ביטוי כמו u alpha פסיק beta כפול v beta, זה שווה לנגזרת של u לפי x beta כפול dx beta d sigma. זאת אומרת שזה שווה ל-d u alpha d sigma. Or, היות ו-u alpha זה dx alpha ds, זה איפה שווה ל-d2 x alpha d sigma ds. באופן דומה, v alpha פסיק beta u beta זה d v alpha ds. והיות ו-v alpha זה dx alpha d sigma, וכן נכון d2 x alpha ds d sigma. אבל הן נגזרות רגילות, וברור שהן שוות, לכן הביטויים האלה מצטמצמים. דבר אחד. שנית, אתם רואים שכאן יש alpha lambda beta, סליחה, זה שגיאת דפוס, זה צריך להיות v lambda. לא. זו נגזרת. כן, זה צריך להיות u lambda. נגזרת קובריאנטית של וקטור u alpha. זו הייתה שגיאה קודם, צריך להיות u lambda. בתוך הסגריים, כאן v למדה. אבל השוני רק שכאן יש u למדה v בטא, כאן יש v למדה u בטא, אבל סמלי כסוף הם סימטריים לגבי למדה בטא, לכן הביטויים האלה מצטמצמים. יצא איפה שמקבלים בסוף ש d2 u mu d sigma ds מינוס d2 u mu ds d sigma שווה למינוס r mu lambda alpha beta כפול u lambda u alpha v beta.
אני יכול להעביר את העבר הימיני בצד שמאל לצד ימין ואת העבר המעריץ בצד שמאל ולכתוב D2 U mu D S D sigma chavir le R mu lambda alpha beta U lambda U alpha U beta plus D time U U D sigma D S. אבל קודם ראינו ש-D time U U D sigma D S שווה ל-1 חלקי m כפול df mu d sigma. לכן אני יכול לכתוב שזה שווה ל-r lambda mu alpha beta u lambda u alpha u beta plus 1 חלקי m df mu d sigma. נעזור לצד שמאל. D U mu D sigma, אם אנחנו כתבים את זה במפורש, זה הנגזרת השנייה של x mu d sigma d is אני לוקח dx mu d d is זה ה-u אני גוזר את זה באופן קובריאנטי לפי סיגמה אז אני יכול לכתוב שזה שווה לזה פלוס mu alpha beta kaful dx alpha ds ze ha u alpha kaful yote nachne gozim fi sigma ye dx beta d sigma ze d u mu d sigma. אבל אם מסתכלים בזה, רואים שזה סימטרי לגבי סיגמה ו-S. אם אני מחליף אותם, זה לא משתנה וזה לא משתנה. לכן אפשר לומר שזה שווה ל-DV mu DS. לכן, אם נחזור למשוואה שמצאנו קודם, וניקח בחשבון את העובדה שהם שווים, אני יכול עכשיו לכתוב את המשוואה בצורה זו. D2
mu, d s paribua, chave le r mu lambda alpha beta, kaful u lambda u alpha v beta, plus echatal k m d f u d sigma. דרך אגב, אם F שווה ל-F מיו שווה ל-0, מדברים על חלקיק חופשי, הנע רק בשדה הגרביטציוני, אז אפשר לעשות את הדבר הבא. ראש כל, המשוואה נקרא לצורה הזאת, d2 v mu ds בריבוע פלוס עכשיו r mu, וכאן אני פשוט תחליף alpha beta, או כשאותו דבר, להחליף את הדינקסים כאן, mu lambda u lambda v alpha u beta chevel efes. The im ani temzachim hayalon mishpacha shel misalim ani lekeach shne misalim krovim echad lasheni im efresh d sigma. אם אני מכפיל את המשוואה הזאת ב-D סיגמה, ואני כותב קסים U שווה ל-DX U D סיגמה כפול D סיגמה, אז אני יכול לכתוב כאן D2 קסים U DS בריבוע, plus r mu lambda, Charles index of alpha beta gamma kaful u alpha xi beta u gamma chevelle efes. Et la mishwa zot korim המשוואה של הסטייה הגיאודטית. בלועזית, geodesic deviation. למשוואה הזאת יש חשיבות בזה שכאן מופיע טנסור רימן. זו משוואה שמורכבת משני איברים ששניהם הם טנסורים, כך שאם במערכת אחת אקסי משתנה עם S, אז זה יהיה נכון בכל מערכת. זה שונה ממשוואת הקו הגיאודטי שלנו, קודם שאנחנו יכולים לאפס את התאוצה על ידי בחירת מידת קואורדינטות. אולי כדי לעזור עכשיו למקרה של המעלית, שפעם דיברנו עליה, שנמצאת קרוב לכדור הארץ, אם יש
גוף אחד בתוך המעלית, והמעלית נופל בפעולה חופשית, הגוף עומד כאן בנקודה קפואה, ואינם רואים שום שדה. אבל אם יש שתי מסות נקודתיות, והנפילה נופלת, אז רואים שהמסות מתקרבות אחת לשנייה. המרחק ביניהם מתאימה לוקטור כסי כאן, והתנועה היחסית אחת לשנייה מתוארת על ידי המשוואה הזאת. וטנסור רימן מופיע כאן, ועל ידי נפילה חופשית אי אפשר לאפס אותו. עכשיו נחזור למקרה הכללי. אני יכול לקחת את המשוואה שמצאנו קודם, של ה-VM, וגם במקרה הזה להכפיל את המשוואה ב-D סיגמה, ולעבור לצורה D2 XU D S בריבוע פלוס R U alpha beta gamma u alpha xi beta u gamma וזה שווה לחת על כי m כפול d f mu d sigma כפול d sigma. ניישם את המשוואה הזאת למקרה הבא. אנחנו רוצים כאן לגלות גל, גרביטציה הבא מרחוק. נראה שיש לנו מערכת המורכבת משתי מסות עם קפיץ ביניהן. ונכתוב את ה-XMU כמורכבת משני חלקים. RMU פלוס ZMU. כאשר ה-RMU הוא וקטור קבוע, זאת אומרת ש-D RMU DS שווה לאפס. RMU שווה לקונסטנטה. הקסי הוא קטן, לכן ה-RMU קטן וה-Z כמובן עוד יותר קטן. ה-R יסמן את המרחק בין המסות כאשר הן בשיווי משקל, וה-Z תסמן את התנודות. אז במקרה הזה, בביטוי עם טנסור רימן, במקום ה-XI אני יכול לכתוב R. אז אני כותב D, כן, וניקח את הרכיבים המרחביים, U שווה ל-J, D2, C, J, D, S בריבוע, פלוס R, J, Alpha, Beta, Gamma, U, Alpha, R beta U gamma, ונכתב שזה שווה לכזה FJ, כאשר FJ זה 1 חלקי M כפול
D F J D sigma kaful D sigma. זאת אומרת, זה שווה ל-1 חלקי M כפול הפרש הכוחות שפועלים עליהם. אז אני חושב להשאיר זה כך. הפרש הכוחות, זאת אומרת שזה בעצם הכוח היה, שלגוף אחד יש ביחס לגוף השני. במקרה הזה, נניח שבקפיץ הזה יש גמישות, אלסטיות וגם ריסון. אז ניקח FJ כשווה למינוס 1 חלקי M כפול K כפול זטה J מינוס 1 חלקי M כפול B D זטה J DS. אני כותב כאן S בלשת גודל אינווריאנטי, אבל אנחנו יכולים עכשיו לקחת מדד קואורדינטה גלילאית, ואנחנו יכולים לקחת את הכיוון של הקואורדינטה T בכיוון משיק לקו העולמי של מרכז המסה של המערכת. במילים אחרות, אני לוקח עכשיו מדד קואורדינטות כך ש U0 שווה ל-0, UK שווה, סליחה, U0 שווה ל-1, UK שווה ל-0, ולכן ה-DS כמעט שווה ל-DT. ואז המשוואה הזאת אפשר לכתוב D2 זטא K d t בריבוע פלוס b חלקי m כפול d zeta k d t פלוס k קטן חלקי m zeta k, כמעט אין קשר בין שני הקים כאן, שווה למינוס r k. ואם אני אקל בחשבון את הערכים האלה, אני יכול לכתוב כאן אפס, אלפא, אפס, אר, אלפא. אבל לאר יש, במערכת הזאת יש רק רכיבים מרחביים, אז זה שווה למינוס אר, קי, אפס, אל, אפס, R, L. עכשיו נעזור לבעיה שהתחלנו ממנה. יש לנו גל מישורי הבא מכיוון ציר X. וניקח, למשל, R2 שווה לאיזה גודל קבוע L, ו-R1 ו-R3 שווים ל-0. זאת אומרת, אני לקח איפה, אתה מכיר שהגל בא מכיוון X, אני לקח את הקפיץ בכיוון Y, ואז המשוואה הזאת מקבלת הצורה, כן, ו... ניקח גם זטא, רק עם זטא 2
שאני קורא לזה זטה, וזטה אחת שווה לזטה שלוש שווה לאפס. אז המשוואה הזאת מקבלת צורה מוכרת. זטה נקודתיים פלוס b חלקי m, זטה נקודה פלוס k חלקי m זטה שווה למינוס r 2 0 2 0 כפול l, או אם אני מוריד את האינדקס 2 זה שווה לי פלוס r 2 0 2 0 l. זאת אומרת, יש כאן משוואה בשביל הסלט ההמוני מרוסן, כאשר פועל עליו כוח חיצוני, הפרופורציוני לרכיב של טנסור רימן. עכשיו, אם ניקח את המקרה שהיה לנו קודם, ש-h mu nu שווה ל-h mu nu של t מינוס x, אז אזכיר לכם ש-R למדה מיו נו סיגמה במקרה של שדה חלש שווה לחצי H מיו נו פסיק למדה סיגמה פלוס h lambda sigma psic u nu minus h mu sigma psic lambda nu minus h lambda nu psic sigma u. אבל ה-H תלוי רק ב-T וב-X, לא ב-Y. לכן, אם אני R 2, 0, 2, 0, אני מקבל שרק כאשר למדה ונו שווים ל-2, ומיו וסיגמה שווים ל-0, מקבלים משהו. זה מתאים רק לעבר האחרון, על קדת העברים מטפסים. לכן זה שווה למינוס חצי h 2 2 פסיק 0 0. או אני יכול לכתוב שזה שווה למינוס חצי h 2 2 נקודתיים. זה בעצם הבסיס של הטיפולים בגלי כבידה. אחד בשם וובר עשה הרבה ניסויים המבוססים על מה שעשיתי כאן. הוא לא השתמש בשתי מסות עם קפיץ, מה שהוא עשה, הוא לקח צילינדר גדול מאלומיניום תלה את זה בחוט לתקרה
Behu Nisalik Boa et Atnudot, chez la Tunda Azia, Kasher Homechava Mechivinim Shonim. Hamasa, Sloha, Elif Arbamuat Kilogram. Kiman Hurutza, Kidele Kabel Tatsuat Shemamash Tahim Leatim Eta. תדירות טבעית של הגוף הזה לתדירות של הגלים הבאים. אבל אנחנו לא יודעים מראש מה התדירות של הגלים. אם עושים הנחה שיש כל מיני תדירויות, אז רק התדירות הקרובה לתדירות הטבעית תתן תגובות. והוא לקח התדירות, במקרה הזה התדירות הטבעית הייתה 1,660 הרץ. מה היו הממדים? האורך היה, סליחה, הרוחב היה 66 סנטימטר, והאורך מאה 53 סנטימטר. הבעיה היא שהתנודות היו בעלות אמפליטודות קטנות, קטנות מאוד. וצריכים לקחת בחשבון שיש גם תנודות הנובעות מהטמפרטורה של הגוף. מה שהוא עשה, הוא לקח שלושה מכשירים כאלה, שניים באותה מעבדה, קרוב לוושינגטון, ואחת הייתה בארגון, בערך 1,000 קילומטר רחוק משם. והוא חיפש התלכדויות של תגובות, זאת אומרת שכל שלושת המכשירים הגיבו באותו זמן. והוא קיבל תוצאות כאלה כאשר הוא הפנה את זה כך ש הציר של הצילינדר היה בכיוון ניצב לכיוון מאיתנו למרכז הגלקסיה. אבל אז הוא קיבל תנודות עם אמפליטודה מסדר גודל של 10 לחזקת מינוס 14 סנטימטר. הקושי בזה הוא שאם מחשבים מה האנרגיה הקינטית הקשורה עם תנודות כאלה בתדירות הזאת, מקבלים שהאנרגיה הקינטית בסדר גודל של זה T, בסדר גודל של 10 לחזקת מינוס אנרגיה קינטית, קינטית אנרגיה, בסדר גודל של 10 לחזקת מינוס 14 ארגים. אבל אם לוקחים קונסטנטת בולצמן כפול הטמפרטורה, הוא לקח טמפרטורות למעלה, 0 מעלות, אז זה גם בסדר גודל של 10 לחזקת מינוס 14. לכן זה על הגבול. הוא עשה הרבה ניסויים וטוען שקיבל תוצאות של ממש. אבל עד עכשיו אף אחד לא הצליח לאמת את התוצאות שלו. בהרבה מעבדות עשו ניסויים דומים ולא קיבלו תוצאות כאלה. אז העניין עדיין עומד בספק. אבל אני רוצה רק לומר שיש זוג כוכבים. כן. זה קטן מאוד, אבל בעזרת מכשירים אלקטרוניים, שגם כן יש להם אותה תדירות כמו זה, הוא הצליח למדוד את זה.
יש זוג כוכבים ש... מסוימים PSR 1913 פלוס 16 גם מזה. שני כוכבים כמעט שווים אחד לשני במסות, ואחד מהם הוא פולסר שנותן אותות בתדירות קבועה, כך שאפשר לבדוק מזה גם את התנועה, את התדירות של כוכב אחד. זה פולסר, הוא מסתובב סביב צירו ונותן אותות, יש לו שדה מגנטי ולכן הוא נותן רק אור כאשר חלק ממנו מכוון כלפי כדור הארץ. לכן מקבלים אותות ממנו במזור של 1.059 שניות. והזמן, המזור של הביטוי הזה, זה 7 שעות ו-45 דקות. ועל ידי בדיקת המערכת הזאת במשך מספר שנים, גילו שהמחזור של הסיבוב ביניהם הולך וקטן עם הזמן. וזה אפשר לפרש שהמערכת מפסידה אנרגיה. ואם חשבים כמה אנרגיה מפסידה ליחידת זמן, מתברר שזה מתאים בדיוק למה שמקבלים מהחישובים שעשינו כאן עם יצירת גלים. לכן חושבים שזה נותן עדות לנוכח לקיום של גלי כבידה. אבל זה המקרה היחיד שיש משהו בכיוון זה. אז בזה גמרנו.